היום כולנו מבינים שאנחנו נלחמים על הבית. הבית של כולנו. ואנחנו נלחמים כמו אריות. החיילים והחיילות, השוטרים והשוטרות, אזרחים ואזרחיות, כוחות הביטחון, הרפואה וההצלה, ואתם אזרחי ישראל עם רוח ההתנדבות הכבירה שלכם, שמרגשת את העולם כולו. כולנו מגויסים, כולנו מאוחדים. עוד רבות יסופר על מעשה הגבורה של עמנו, בימים האפלים של כאב ויגון, של אותה שבת ארורה, סיפורים שישזרו בתולדות ישראל. לעולם לא נשכח את מעשה הזוועה שעשו לנו אויבינו. שוחחתי גם היום עם כמה מהמשפחות שאיבדו את יקיריהם, או שגורלם לא נודע.